שלום עליכם. כתוב בספר תהילים, פדות שלח לעמו. צריך להבין שיש קשר בין רצונו של הקדוש ברוך הוא לפדות את עמו לתורת אדוני. זאת אומרת, המקום היחיד להשיג תשובות בנוגע לשאלות רוחניות הוא דבר אדוני. אנחנו מזמינים אתכם לחצי השעה הקרובה ללמוד איתנו מפרשת השבוע. ועכשיו, הנה המרצה שלנו עם השיעור. שלום לכולם, הערב אנחנו נתחיל את הלימודים חדשים שלנו מספר עזרא. בבקשה, קחו את הספרים שלכם ותסתגלו למקום הזה, ספר עזרא ופרק הראשון. כאן בספר הזה אנחנו לומדים הרבה דברים חדשים. ואם אני אומר דברים חדשים, הכוונה שלי שינויים. וצריך להבין משהו. השם תמיד רוצה להביא שינויים בתוך חיינו. אבל השאלה המבקשת היא איך לקבל את הדברים חדשים הללו, השינויים. ויש רק דרך אחת, על ידי אמונה. אבל קודם כל צריך להבין מהי האמונה. זה לא מה שאני חושב, מה שאני מאמין אפילו. זה מה שכתוב בדבר השם. אמונה, אני קורא ואני מגיב בצורה נכונה. לפי מה בדיוק כתוב שם? מה שהשם ציווה אותי לעשות. תסתכלו בבקשה לפרק הראשון ופסוק א'. כתוב כאן, ובשנת אחת לכורש מלך פרס. ומשהו חדש מיד. מדוע? אם אנחנו מדברים על הספר הזה, ספר עזרא, מה בעצם הנושא? גלות בבל. אבל לא כתוב מלך בבל, אבל מלך פרס. ולא גם מישהו כמו נבוכדנצר, אבל יש מלך חדש בשם כורש. ובואו נדבר כמה דקות על האיש הזה, כורש. אנחנו למדנו, כתוב באופן מפורש בתנ"ך, שהוא משיח. אבל לא המשיח, אבל מישהו שנמשך על ידי השם. במילים אחרות, שהוא קיבל משיכה מהקדוש ברוך הוא. אבל כל איש שמקבל משיכה מהשמיים, הוא קיבל את זה עם תנאים. יש תפקיד לעשות. יש סיבה לכך. ומהי הסיבה שקורה שהוא קיבל המשיכה הזאת? אנחנו נגיע לזה בעוד כמה דקות. אבל כתוב מלך פרס, לא בבל. אבל פרס, אנחנו צריכים לדעת משהו. האימפריה הזאת מאוד מאוד משמעותית לזמן שהסוף. אנחנו לומדים מדניאל ופרק ח' בזמן שהסוף. בהתלתו של הזמן בשם אחרית הימים, מי בעצם יהיה בשלטון? האימפריה הזאת שוב. אבל פה יש משהו טוב, אבל בעתיד לבוא יהיה רע מאוד האימפריה הזאת. בואו נתקדם בהמשך של הפסוק שלנו. כתוב, ובשנת אחת לכורש מלך פרס, לקלוט דבר השם מפי ירמיהו. לכן בשנת אחת זה ההתחלה. אבל גם בהמשך אנחנו לומדים משהו כלפי הסוף. כתוב לקלוט דבר השם מפי ירמיהו. מהי הכוונה של הביטוי הזה? סוף גלות בבל. כתוב בנבואתו של ירמיהו, ופרק כ"ט, גלות בבל לא לעולם ועד, אבל רק ל-70 שנה. לכן שנת אחת לכורש, זאת אומרת שנה 70 של גלות בבל. לכן שינוי בדרך. וכל זה בא על ידי מה? כמו שכתוב כאן, מפי ירמיהו. הכל לפי מה שהנביאים אמרו. אם באמת יהיה שינוי,
השם שהוא הגורם לכך. למה אני אומר את זה? בואי נמשך באותו פסוק, פסוק הראשון. העיר השם את רוח כורש מלך פרס. לכן אין ספק כאן, השם שהוא פועל בליבו של כורש, כדי לתת לו את ההבנה נכונה. שוב כתוב, העיר השם את רוח כורש מלך פרס. והוא קיבל את המסר מהקדוש ברוך הוא, והוא עשה משהו. כתוב בסוף הפסוק, ויעבר כל בכל מלכותו. כוונתו של הביטוי הזה, שהוא שלח אנשים כדי להקריז לכולם. גלות בבל זה הסוף לעם ישראל. עכשיו זמן הגיע לעם ישראל לעשות שינוי, לעלות שוב לעיר הקודש ירושלים. זאת אומרת גאולה, אבל הגאולה השנייה, לא הסופית, אבל שוב אני רוצה להגיד, מהקטע שלנו, ואני מתכוון כל ספר עזרא, אפשר להשתמש הרבה על זמן של הסוף, המעבר מעולם הזה למלכות השם. תסגלו עכשיו לפסוק ב', פרק הראשון עדיין, ופסוק ב', כתוב כאן, כה אמר כורש, מלך פרס, כה ממלכות הארץ, הארץ הוא התכוון כה העולם, לכן כאן כורש שהוא יודע משהו, הוא מלך על כל המדינות בעולם, אבל גם הוא יודע שהוא לא קיבל את התפקיד הזה על ידי החוכמה שלו, שמגיע לו את המקום הזה, יש לו את היכולת להיות המלך כזה? לא. הוא יודע, ואנחנו נגיד לזה בעוד שנייה, הוא יודע והוא רוצה להגיד שהוא קיבל את הזכות הזאת להיות מלך עם סיבה. יש מטרה. הוא נכנס לתפקיד הזה עם עבודה. ומהי העבודה הזאת? קודם כל כתוב, נתן לי השם אלוהי השמיים, לכן הוא קיבל את הזכות הזאת מהשם. נתן לי השם אלוהי השמיים, והוא פקד אליי, הנה התפקיד שלו, הוא פקד אליי לבנות לו בית בירושלים. לכן בלי שום ספק, כורש הוא יודע, אני מלך, אבל לא כדי להרוויח הרבה כסף. לא כדי לקבל הרבה כבוד. הוא אמר, השם נתן לי את התפקיד הזה כדי לבנות לו בית בעיר הקודש ירושלים. ואם אנחנו מדברים על בית המקדש, כמובן, מהו העניין? עבודת השם. והנה לקח בשבילנו. אם אנחנו מדברים על מלכות השם, מהו הדבר העיקרי? עבודת השם. ומישהו שלא רוצה לשרת את השם, לא רוצה לעבוד אותו, לא רוצה להלל אותו, להודות לו, מישהו כזה הוא לא מתאים למלכות השם. גם כתוב בפסוק הבא, הוא אומר משהו לכל האנושות, אבל העיקר הוא עם ישראל. מי וכם מכל עמו, עמו עם היהודי, יהי אלוהיו עמו. וכל בן אדם שהוא צריך לענות על השאלה הזאת, אם השם איתו, אם כן זה איש נאמן, אם כן זה מישהו שרוצה לשרת. אבל משהו מאוד עצוב, לפי הפרשני היו המון יהודים אחרי 70 שנה בגלות, כמו במצרים, היו המון יהודים באימפריה הזאת. אבל אנחנו לומדים מפרק הבא, פרק ב', בסוף הפרק, רק 42,000 איש חזרו לירושלים. ביחס לכל היהודים, מספר קטן, אבל לא משנה. מדוע? השם הוא יכול לעשות דברים גדולים, אם רק איש אחד, אם האיש הזה נאמן. אבל רק כשאנחנו יודעים,
המספר קטן ששמע וגם הגיב לרצונו של הקדוש ברוך הוא, על ידי העובדה שקורש שהוא הקריס לכל עם ישראל, זמן הגיע לחזור הביתה. הגלות נגמרה, זמן עכשיו כדי לבנות בית המקדש השני. עכשיו תסגלו בבקשה לפרק ג', אותו ספר, ספר עזרא ופרק ג', ותסגלו לפסוק הראשון, פסוק א'. ויגע החודש השביעי, וכמובן אנחנו מדברים על תשרי. תשרי חודש הכי משמעותי. ראש השנה, יום הכיפורים, ועוד מעט חג הסוכות. לכן שוב כתוב, ויגע החודש השביעי, ובני ישראל בערים. לכן, לפי מה שאנחנו יודעים כאן, הרבה שנים עברו, אולי 10-20 שנה, אנשים חזרו עם התפקיד לבנות בית המקדש, אבל הם לא עשו שום דבר. אבל יש שינוי, שינוי מתי? דווקא בחודש תשרי, חודש מאוד מאוד חשוב ורוחני. שוב, כתוב כאן, ויגע החודש השביעי ובני ישראל בערים, ויאספו העם כאיש אחד אל ירושלים. כאיש אחד, כמובן, הביטוי הזה אומר הרבה, יש אחדות אצל עם ישראל. וזה גם דבר נדיר מאוד, אחדות בין היהודים. אבל למה? בגלל יש להם אותה מטרה. הם ידעו, חודש תשרי צריך לעלות לירושלים כדי לעבוד השם. ואם המטרה שלנו באמת לשרת אותו, לעבוד אותו, עבודת השם, תהיה אחדות בינינו. אם כל בן אדם רוצה לעשות את הרצון שלו, לא תהיה אחדות, אבל הרבה בעיות. אבל מעניין מה שכתוב בהמשך. תסתכלו בבקשה לפסוק ב'. ויקם ישוע בן יוצדק ואחיו הכהנים. ומה שאנחנו יודעים עכשיו כלפי פסוק ב', יש מנהיג בזמן הזה. המנהיג, השם שלו ישוע. ועוד מעט אנחנו נראה בלי שום ספק, כל מה שאנחנו לומדים עכשיו, זה לא רק בשביל הזמן הזה, אבל זה כדי לתת לנו הבנה. הבנה על בית המקדש, ובימינו אנחנו מדברים על בית המקדש לא שני כמו שכתוב כאן, אבל בית המקדש השלישי. ואם אנחנו מדברים על בית המקדש בעתיד לבוא, כמובן, אחרית הימים, מלכות השם. ומעניין, בזמן שהספר הזה, האנשים שהם עלו לירושלים אחרי הגלות, מי היה המנהיג שלהם? איש בשם ישוע. ויש גם עובדה בעתיד לבוא, שהשם של המשיח אותו שם ישוע. ולמה אני אומר כך? עוד מעט אנחנו נראה. שוב פסוק ב'. ויקם ישוע בן יוסדק ואחיו הכהנים וזרובבל בן שאלתיאל ואחיו ויבנה את מזבח אלוהי ישראל. לכן עכשיו לא אמרו שום דבר על בית המקדש באופן שלם, אבל רק מה? רק מזבח. ומה גרם להם אחרי 10 שנים, 20 שנה, מה גרם להם לבנות את המזבח? זה רק בגלל חודש תשרי? לא בכך. מדוע? תסתכלו עכשיו לפסוק, פסוק ג'. כתוב כאן, ויחינו המזבח על מכונותיו, קודם כל, בדיוק באותו מקום, איפה שהמזבח היה גם כן עכשיו, בימים הללו. אבל למה שהם עשו כך? כתוב בחצי השני של פסוק ג', כי
באימה עליהם מעמי הארצות. רק בגלל הבעיות ממי? מהאויבים שלהם. ולפעמים זה לא הרצון שהקדוש ברוך הוא מההתחלה, אבל רק בדיעבד. מה הפירוש בדיעבד? אם אין מספיק אמונה, אנחנו לא איש או אנשים נאמנים, לא עושים את הרצון שלו, לפעמים השם שהוא ייתן לאויבים שלנו את היכולת להפריע לנו, כדי להביא אותנו לאמת, כדי לגרום לנו לחזור בתשובה, וזאת בדיוק המציאות כאן. לכן בגלל הפחד מהאויבים שלהם, השכנים שלהם, הם התחילו לעבוד, והם בנו את המזבח, והם התחילו להקריב קורבנות. קורבנות בבוקר וגם בערב, זאת אומרת קורבן תמיד. אבל עכשיו תסתכלו בבקשה לפסוק דלת. כתוב כאן, ויעשו את חג הסוכות ככתוב. ואם אנחנו מדברים על חג הסוכות, כמובן אנחנו למדנו את זה הרבה פעמים. חג הסוכות, מהו הדבר העיקרי? לסמוך על השם. ושוב ושוב, מה שהשם רוצה ללמד אותנו, אבל יש לנו ראש קשה, מוח שלא רוצה לשמוע. השם רוצה ללמד אותנו לסמוך אליו, לפתוח בו. אפשר להאמין בכל דבר שהוא אמר, ואם כן, אנחנו נקבל את הדברים החדשים, השינויים, שינויים לטובה, דברים שבאמת הנשמה שלנו שהיא רוצה. אבל רק על ידי אמונה, רק על ידי לסמוך עליו. לכן כתוב פה בפסוק ד', ויעשו את חג הסוכות ככתוב. והם עשו כל הקורבנות, וכמובן כתוב בספר במדבר, בפרק כ"ח וגם פרק כ"ט, כל הקורבנות שעם ישראל חייב להקריב כל יום וגם במועדים. והם עשו כך, וגם, לא קראתי את זה, אבל כתוב בפסוק, פסוק ב', שהם עשו הכל לפי מה שכתוב בתורת משה, איש האלוהים. לכן, בצד אחד, מה שהעם עושה עכשיו זה מצוין. אבל בואו נתקדם קצת, תסתכלו בבקשה לפסוק י'. פרק ג' בפסוק י'. הם התחילו לעשות משהו. הם התחילו לעבוד בבית המקדש. אבל אנחנו למדנו רק מה? רק המזבח. וכתוב באופן מפורש, ובואו נחזור לסוף פסוק ו', אני רוצה שאנחנו יודעים את זה ב-100%. כתוב בסוף פסוק ו', והיכל השם לא יוסד. לכן יש להם בפרק ג', בפסוק ו', יש להם מזבח, וכל הקורבנות שהם עושים, אבל זה רק חלק, לא הכל, לא מספיק. לכן חייב להמשיך בכיוון הזה. זה בדיוק מה שאני רוצה להגיד עכשיו בפסוק י'. מעניין מה שכתוב כאן, פסוק י'. ויסדו הבונים את היכל השם. לא כל בית המקדש, אבל כתוב כאן, ויסדו הבונים את היכל השם. זאת אומרת, רק מה? היסודות. זה רק חלק קטן, אבל צריך להבין משהו. אם אנחנו רוצים לעשות הכל, להגיע לסוף, אנחנו חייבים מה? להתחיל. וכל צעד אנחנו חייבים מה? להלל את השם, להודות לו לכל הדברים טובים שהוא עשה עבורנו כדי להגיע לצעד הראשון והשני ושלישי וכו' וכו'. זה מאוד מאוד דומה לדוד. למה אני אומר את זה? כאשר דוד בן ישי
שהוא רצה להביא את ארון הברית לעיר הקודש ירושלים. הוא התחיל את זה, וזה פעם שנייה שהוא עשה את זה, לפי מה שכתוב בדבר השם. וכתוב שהם עשו רק מה? הם עשו נסיעה קטנה. רק מה? כתוב שש צעדים בלבד. ומה שהם עשו? לעצור כדי מה? להלל את השם. לעבוד אותו בשמחה רבה. ומה שאנחנו רואים פה זה אותו דבר, אבל יש משהו חדש, יש חידוש בדבר הזה. תסגלו שוב לפסוק י'. ויסדו הבונים את היכל השם, ויעמידו הכהנים מלובשים בחצוצרות, והלוויים בני אסף במסלתיים. כדי לעשות מה? כדי להלל את השם. אבל הנה החידוש, על ידי דוד מלך ישראל. ולפי חז"ל, והנה נקודה מאוד מאוד משמעותית, לפי חז"ל, אם יש רמז לדוד אחרי מותו, כוונתו של המחבר זה לא דוד בן ישי, זה בן דוד משמע משיח צדקנו. ולמה אנחנו מדברים על משיח כאן? כמו שכתוב כאן, על ידי דוד מלך ישראל. אנחנו למדנו, לפי חז"ל, מה שאנחנו לומדים פה, זה כדי לעזור לנו, לא רק להבין את ההיסטוריה שלנו, אבל ללמוד את זה כדי להבין מה לעשות בעתיד לבוא. ובעתיד לבוא, המנהיג שלנו, גם כן, יהיה ישוע. אבל ישוע כאן, זה לא ישוע בן יוסדק, אבל ישוע משיח צדקנו, בן דוד משיח שלנו. רק על ידי משיח והעבודה שלו אפשר להיות מוכנים למלכות השם, לעשות את העבודה. איזו עבודה? לבנות בית המקדש השלישי. זאת העניין. לכן בשביל הבית המקדש שלישי אנחנו צריכים מה? עזרה ממי? משיח צדקנו. למה אני אומר את זה? תסתכלו עכשיו לפסוק, פסוק י"א. כתוב כאן, ויענו בהלל ובהודות להשם כי טוב. מי טוב? השם. הם התחילו להלל אותו וגם להודות לו. אבל מעניין מה שכתוב בהמשך. כי לעולם, לעולם, אנחנו למדנו, לפי הפרשנים, לפעמים המילה עולם, זה לא רק לעולם ועד, או העולם הזה, אבל אנחנו מדברים על מלכות השם, העולם הבא. לכן, איך להיכנס למלכות השם, איך להיות מוכנים לעולם הבא, מלכות השם? כתוב כאן, כי לעולם חסדו על ישראל. ועל כל העם, לכן מאוד מאוד משמעותי שכתוב חסדו על ישראל. אנחנו מדברים על חסד. והנה החידוש כאן, כדי לקבל חסדו של הקדוש ברוך הוא, יש רק מקום אחד כדי לקבל את זה. איפה זה? אצל משיח. ופה אנחנו מדברים על משיח בן דוד. וכמו שאנחנו למדנו, בזמן של עזרא, מי המנהיג? ישוע. גם כן בזמן של הסוף, מה יהיה השם של משיח? כמו שאנחנו למדנו, ישוע. ויש משהו מאוד מאוד, משהו מאוד מאוד יפה כאן. הם בנו את בית המקדש, נכון? ואנשים שראו את זה, יש חלק מהם, שגם שהם זכרו את בית המקדש, הראשון. והם זכרו את ההיסטוריה של עם ישראל וכל התהליך כדי להגיע לשם וכל הבעיות וחוסר אמונה של עם ישראל ומה שהם עשו. כתוב שם שהם בכו.
אבל אלה, הילדים אפשר להגיד, הדור הבא, הם ראו את בית המקדש פעם ראשונה, ומה שהיה להם, שמחה. לכן בזמן הזה היה בכי וגם שמחה, אבל ביחד כתוב שכל זה היה, מה? רעש גדול. אפשר להגיד, כל זה היה תרועה גדולה. עד כדי כך, מה שכתוב בסוף, כתוב. תרועה גדולה, והכל נשמע עד למרחוק. ותשימו לב לביטוי הזה, עד למרחוק. לפי חז"ל, אנחנו מדברים על אלה עדיין בגלות. לכן, הנה האמת. משיח שהוא יחזור לעולם הזה, ועל ידי העבודה שלו יהיה בית המקדש השלישי. כמובן גם יהיה אחד לפני זה, אבל זה הבית המקדש של שורר המשיח. לא טוב. משיח יבוא והוא יסדר הכל לפי תורת משה. ואנשים, כמו שכתוב בנבואתו של זכריה, יש גם עניין של מר, בכי, דברים מאוד מאוד עצובים, אבל יש גם עניין של שמחה. אבל למה כתוב בסופו של דבר תרועה גדולה? כדי לשים מלך בתפקיד שלו. מה זה תרועה גדולה? לכן משיח שהוא ייכנס לתפקיד שלו, וכל זה כדי להביא אלה מרחוק. ומי הוא האלה מרחוק? ישראלים, אבל יהודים אפשר להגיד, וגם אלה מהגויים שיש להם אמונה. אנחנו התחלנו, הסיפור שלנו היום עם גוי קורש. גוי עם הרבה אמונה. חלק ממה? עבודה של מלכות השם. וגם בסופו של דבר יהיה גויים. אם לא, עם ישראל נכשל. למה אני אומר את זה? התפקיד שלנו להשפיע על גויים עד כדי כך שגם הם יעלו לירושלים כדי לעבוד את השם. הספר שלנו, ובעזרת השם בשבוע הבא אנחנו נמשיך בלימודים בספר עזרא כדי לעזור לנו להבין מה רצונו של הקדוש ברוך הוא, לא רק בעבר, אבל העיקר הוא בעתיד לבוא, בימינו, כדי להיות מוכנים לזמן שהסוף, הזמן שהשם יביא מה? המשיח שלו, לא קורש, אבל משיח צדקנו, המשיח האמיתי. נגמר הזמן שלי, עד השיעור הבא, תודה רבה לכם, שלום שלום. אנחנו מקווים שהתברכתם מהשיעור. אתם מוזמנים להיות איתנו כל שבוע בזמן הזה ובערוץ הזה. זאת זכות עבורנו לשדר תוכנית זו והרגישו חופשיים להזמין עוד אנשים לצפות בה. אם יש לכם שאלות או תרצו מידע נוסף, אפשר ליצור איתנו קשר בכתובת המופיעה על המסך.